היום אנחנו מציינים 15 שנים לאסון הכרמל, ואנחנו בעניין הזה אומרים שלום לסגן אלוף במילואים אורן לשם, מחבר הספר עשן של אי-ודאות. אורן, שלום, צהריים טובים. צהריים טובים, אמיר. אז אסון הכרמל, אתה מה? תופס אותך איפה? אני נמצא בבסיס רמת דוד, אני בתפקיד שבעצם הוא נקרא סגן מפקד טייס תעופה, אבל בפועל האחריות היא על, נקרא לזה, ניהול מוצב השליטה, ניהול המבצעים של הבסיס, סוג של סמנכ"ל תפעול של הבסיס. אני מוצא את עצמי בתוך יום חופש שאני בכלל נמצא, אני מזכיר, זה נר שני של חנוכה, יום חמישי, ואני מוצא את עצמי בצהרי היום, יורד לתוך מוצב השליטה, יורד כי זה סוג של בור, ומתחיל משהו בוא נאמר בעדינות שלא הכרנו, לא צפינו, לא ידענו, ובהקשר הזה גם נכתב הספר, עשן של אי-ודאות, על החוויה האישית שלי שם בתוך האירוע. בסיס רמת דוד הוא בסיס שיודע להפעיל מטוסי קרב ומסוקים, יודע להפעיל את חיל האוויר, בעיקר בזירה הצפונית. גם דובר בו רבות בשנתיים האחרונות במלחמה, אבל בשנת 2010, באותו יום חמישי, מבקשים מאיתנו לקלוט מטוסים שיעזרו לכבות את השריפה. זה מטוסים שלא מגיעים מישראל, אין לנו יכולות כאלה במדינת ישראל בשנת 2010. ואתה למעשה מוצא את עצמך מנהל צי מטוסים זר עם אותו סופר טנקר ענק שמגיע לכאן, וזה מה? זה משימה שאף אחד לא הכין אותך אליה. כן, זה לא רק עזוב אותי ברמה האישית, ואני תמיד, כשאני מרצה, אז אני תמיד מסביר ברקע שבשנת 2010 הייתי כבר מנוסה, הייתי אחרי מלחמת לבנון השנייה, ניהלתי דברים גם מהקרקע, גם מהאוויר, זאת אומרת, הייתי כבר במצבים, נקרא לזה, מאוד מורכבים. אבל זה מצבים שאתה עושה הכשרה אליהם, אתה יודע מי האויב שלך ונגד מי אתה נלחם, ופה פתאום יש משהו שלכאורה בכלל מה זה קשור אליי, שריפה. וגם לקלוט מטוסים זרים, או זה לא העניין של הזרים, זה האופי של הפלטפורמה עצמה, שזה מטוס כיבוי, אני שוב מזכיר, אני גם את זה אני תמיד אומר בהרצאות, כי אנשים קשה להם להבין, זה 2010, אין לנו גוגל בפלאפון לעלות להסתכל, אין לי אינטרנט בתוך המוצב, כי יש כל מיני איסורים, ורק ההבנה של מה זה מטוס כיבוי, זאת אומרת, אני חוץ מזה שאני יודע שאני צריך לתדלק אותו, ובראש שלי אגב, יש מין מחשבה כזאת שיגיעו ובטח יהיה איזה מטס 2-3 ויסגרו את השריפה הזאת. חוסר הבנה מוחלט למה שקורה במציאות בשטח, זה הופך להיות יותר משמעותי כשאני מבין שיש הרוגים. שאגב, את זה אנחנו מבינים, אתה יודע, סוג של מהתקשורת, אתה יודע, עם האסון שם של האוטובוס, ומסוקים שמביאים, נוחתים אצלנו עם 669 לתדלק, אבל הם אומרים שהם לא חליצו שום דבר משם, כי לא היה כל כך מה לחלץ. מאירוע רב נפגעים בכרמל. ואז פתאום המוד שלך משתנה, כי אתה מבין שזה סוג של, אני הרגשתי שזה סוג של מלחמה. אבל מלחמה שלא נערכתי אליה, ואני לא מכיר אותה, ואני לא יודע איך אני קולט עכשיו את הדבר הזה, ומי עוזר לי, ואיך אנחנו בכלל מטפלים בזה. תוסיף לזה עוד פרמטר, שזה מאוד חשוב, וגם עליו אני מדבר, כי יצא לי פשוט חוויה של 24 שעות ראשונות, להיות שם די לבד. כשהמפקדים שמגיעים מעליי, עם מפקד הכנף ועם מפקד חיל האוויר, הם כולם עסוקים, אתה יודע, ברמת המקרו, ובאמת הם מסתכלים על, נקרא לזה, על הצורה יותר, על הרמה היותר גבוהה של איך עכשיו אני מנהל את האופרציה הכללית, אבל בפועל מי שצריך עכשיו לתת מענה למטוסים עד רמת איפה הם עומדים, מי דואג לאנשים, הצוותים שצריכים לבוא לישון, איך מוציאים אותם, ואיך הם טסים בכלל. זאת אומרת, גם לטוס ולכבות שריפה זה משהו שלא ידענו, וטיסה מורכבת, בתא שטח קטן, עם מטוסים שבאים לך ממזרח מערב, מצפון דרום, אני לא יודע אם אנשים מבינים את המשמעות, אבל בגדול היה שם סוג של נס שב-24 שעות הראשונות לא היה לנו שם איזה, בוא נאמר, תאונה אווירית, כי אירועים אוויריים של מטוסים שחלפו קרוב היו לנו, זאת אומרת, זה גם מתואר בתוך הספר, הטיסה הראשונה ממש מתוארת, העלינו לשם איש צוות אוויר שלנו מהבסיס, בחור בשם דרור, אחד הטייסים הטובים שאני מכיר, והוא חזר די בהלם מהטיסה, כי עם כל הכבוד לזה שהוא טייס F-16, בסוף לצלול לתוך המים, לאסוף מים, להיכנס לתוך אש כמו קמיקזות, ויחד עם זה יש אופרציות באוויר שטסות בגבהים שונים, ובקרה שלא מצליחה לנהל, ויש גם כוחות קרקעיים שאם אתה שופך עליהם את מה שיש לך בתוך האווירון, בסדר, זה מים עם כל מיני חומרים של אנטי בעירה, אתה יכול להרוג אותם.
אז המורכבות פה היא, אני לא יודע כמה אני יכול להמחיש את זה, זאת אומרת, בעצם זה שאני מספר את זה. הצלחת ממש להכניס אותנו לזה, עם הסיפור הזה של דרור. ממש לסיום, אורן, אתה, ממה שאתה רואה היום, מדינת ישראל עברה כברת דרך בהכנות, בידע, בהיערכות? תראה, אני אגיד משהו יותר רחב מזה, ואני כן אחזור ברשותך לספר. הספר מחולק לשני חלקים. אחד מספר את הסיפור האישי שלי, של איך אני חוויתי מתוך מוצב השליטה. אגב, הייתה סיטואציה אחרי 24 שעות שמגיע ראש ממשלה, אותו ראש ממשלה של היום, כן, אני רואה אותו בוער במחה לידי, זה אירוע מעצב לקצין צעיר בתוך חיל האוויר. והסיטואציה המלחיצה הזאת, אז היא מתוארת כחלק ראשון של הספר. החלק השני נקרא תובנות לניהול בתנאי ודאות. יש שם פירוט של חי תובנות, 18 תובנות, שהן, בצורך העניין, אם אתה תיקח אותן, הן רלוונטיות לכל מה שאנחנו חווים עכשיו, כל מה שחווינו מאז 7 באוקטובר, בשנתיים האלה, כי יש פה את כל העניינים שקשורים, אתה יודע. תן לי את הנקודה העיקרית. תראה, אני חושב שאנחנו לא יודעים באמת להתמודד ולצפות את הבאות. ופה מדובר על, אני לא סתם קורא לזה עשן של אי-ודאות, אנחנו חיים בעשן של אי-ודאות. קמנו היום בבוקר, אנחנו אמורים לעשות ראיון ברדיו, אני לא יודע איזה אייטמים עכשיו תכף ייכנסו, כי מישהו יבקש חנינה, כי יהיה איזה פיגוע, כי אני לא יודע מה, פה איזה טיל. או כי מישהו מעבר לים החליט שהוא עושה משהו, אגב. המציאות שלנו היא מאוד, לא רוצה להגיד מטורללת, אבל היא באמת מייצרת אי-ודאות תמידית. אגב, אוקיי, זה המצב, אבל מה הפתרון שאתה מציע? תן לי נקודה אחת. הנקודה המרכזית בעיניי היא שאנחנו צריכים לעסוק בזה. זאת אומרת, להיות מוכנים לזה, בעיקר במובן המנטלי, ואם הייתי עכשיו, לצורך העניין, קטונתי, אבל אם הייתי עכשיו צריך לתת עצה ברמת מדינה לצורך העניין, כי עצות ברמות ארגון אני יודע לתת, אבל ברמת מדינה זה באמת לייצר איזה צוות או גוף מסוים שהוא יתעסק בבאות. כי הדוגמה הכי פשוטה זה, אנחנו ערוכים להגיד לרעידת אדמה, השריפות שיגיעו והאקלים משתנה, זה יקרה, וגם בהיבטים הביטחוניים הקלאסיים, זאת אומרת, 7 באוקטובר הייתה הוכחה ניצחת לזה שעם כל 50 שנה אחרי מלחמת יום כיפור חטפנו הפתעה אחרת. ואני מאוד חושש שאנחנו לא נערכים למלחמה שכבר הייתה. אנחנו צריכים להיערך למלחמה הבאה ולא לכבות שריפות. לא להיות בתוך כיבוי שריפות, אלא להיות בתוך תהליך אסטרטגי שמוביל אותנו לחשיבה כזאת. סגן אלוף במילואים אורן לשם, מחבר הספר עשן של אי-ודאות. תודה רבה לך. תודה רבה, יום טוב.